ערב טוב, ברוכים הבאים לשיעור במשק הלכה מספר 16 בסדרה. נתחיל בשיעור תקף. שאלה ראשונה, מי שחייב, מוכרח לאכול בתשעה באב, מה לגבי הבדלה? ואם יש הבדל פה בין גבר לאישה, אז פה יש לנו העתקה מניטה גבריאל, אז הוא מביא שחייבים, שצריך לעשות הבדלה. אחר כך לגבי אישה, בהתחלה הוא אומר, היא יכולה לאכול בלי הבדלה, אחר כך הוא אומר, יש אומרים שהיא תשמע הבדלה מאחר וכו'. הסיבוך זה ככה, בוא נראה בשולחן ערוך. פה כתוב מפורש בשולחן ערוך, בסימן טוב קופנון דבוב, שבליל תשעה באב, כשרואה המברכים בבית מראה אש על האש, הם מברכים על בשמים, וזה נשאר אגב. גם חולה שצריך לאכול לא מברך על הבשמים בגלל שזה להנאה, ובתשעה באב נמנעים מהנאה הזאת. ובליל מצוי תשעה באב מבדיל על הכוס ואינו מברך לא על הנר ולא על הבשמים. אבל פה כתוב מפורש בשולחן ערוך שבמוצאי תשעה באב, זאת אומרת יום ראשון בלילה, מברך על הכוס, מבדיל על הכוס. באמת זה לא כל כך פשוט, זה דבר, זה לא מפורש בגמרא. באמת השיטה של הרמב"ן הוא שלא צריכים להבדיל בכלל. זאת אומרת שבתשעה באב, שזה דוחה את עניין ההבדלה לגמרי. לא לגמרי, זאת אומרת ההבדלה על הכוס. בגמרא, בברוכס דף למד גימול, מדובר בהתחלה, קבעו את העניין של ההבדלה בתפילה, העשירו, אז קבעו את זה על הכוס, חוזרו והענו, נהיו עניים, הציבור נהיו עניים, אז העבירו חזרה ההבדלה רק בתפילה. חוזר והשאירו, אז חזרה מבדילים על הכוס. אומר הרמב"ן, בתשעה באב, בגלל הפוקוס, ההתמקדות על הקורבן, הרי כל בני ישראל הם עניים מרודים. ובמילא אין חיוב של הבדלה על הכוס, בגלל זה כמו שבזמן הציבור היו עניים, אין חיוב הבדלה על הכוס, מספיק ההבדלה בתפילה. ככה סובר הרמב"ן. פה על המסך הבאתי הראש בזה, במסכת תענית, פרק ג' סימן מ', הוא מביא את הרמב"ן, ואחר כך הוא חולק עליו. זאת אומרת, לפי הראש, לפי הרמב"ן, גם מוצאי תשעה, יום ראשון בלילה, אין חובה להבדיל. לפי הראש הוא אומר שכן צריך, וזה אני אומר שההלכה שאנחנו קוראים פה בשולחן ערוך טוב קונובוב, שבליל מוצאי תשעה באב חייבים להבדיל על הכוס, זה לא כל כך מוסכם, זה הלכה כהראש, אבל לא כן דעת הרמב"ן. השאלה היא ככה, לפי אם כן, מה המצב בתוך הצום עצמו? אם אדם מוכרח לאכול, האם הוא חייב להבדיל? שפה אפשר להגיד הסברה של הרמב"ן, שזה זמן של עניות, אז אין חיוב הבדלה על הכוס כלל. הדבר נהיה יותר מסובך לגבי אישה. למה? בגלל שיש מחלוקת בפוסקים, האם אישה חייבת בהבדלה או לא. ובגלל זה, אישה שלא יכולה לעשות הבדלה לבדה, אסור לגבר לעשות הבדלה רק בשביל האישה.
גם, זה גם בשבילו בסדר, אבל רק בשביל אישה, קידוש יכול לעשות, אבל אף שהוא כבר יוצא ידי חיב, אז קידוש יכול לקדש שוב בשביל אשתו, בשביל האישה, אבל בהבדלה אסור לגבר לעשות הבדלה רק בשביל אישה. למה, זה, אישה לעצמה, אם היא רוצה לעשות הבדלה, זה אולי לא דיברנו לפני שבועיים, שלפי המרמו, משמע שהיא לא מבדלת לבדה, ואלתרבה, מיוסד על המוגן אברום, אני חושב שזה סימן רש צדיק בו, הוא אומר שכמו שאפשר, אפילו אם היא לא חייבת להבדלה, כמו שאישה יכולה לברך על השויפר ועל הלולה, ככה מוסכם אצל האשכנזים, שמצווה שהזמן גרומה, שאישה פטורה, היא יכולה לבחור ולברך על זה, זה שיטת התוספות. אם כן אותו דבר, נגיד לגבי הבדלה, אמנם שהיא לא חייבת בהבדלה, אבל אם היא רוצה, היא יכולה, אף על פי שזה, שוב, יש פה מחלקת הפוסק, יש אומרים שאישה חייבת בהבדלה, אפילו לשיטה שסוברים שאישה פטורה מהבדלה, אז זה בסדר, היא יכולה. אז פה אני ציטטתי קודם ניטה גבריאל. יש לו בסוף הספר סימן שלם על השאלה הזאת. והוא מפקפק. אמנם אישה יכולה לעשות הבדולה בזמן שיש חייב על הגבר. אם הגבר חייב בהבדולה, אז היא יכולה גם לבחור לעשות הבדולה. בסדר. אבל אם הגבר לא חייב בהבדולה, בגלל הסברה שתשבוב של זמן עניוס שאין חייב הבדולה, אם כן, איך היא עכשיו יכולה לבחור לעשות דבר שגם לגבר זה לא חובה? אז שוב, מוצא תשבוב, יש לנו הלכה מפורשת, כפי הראש, יש חובת הבדלה. בתוך עצום, האם יש חובת הבדלה, על זה הוא מפקפק, אולי אין חייב הבדלה, גם לגבר, וכל שכן לאישה. אז פה יש דמיון קצת, פה אנחנו רואים, הראש מביא פעם, שהיה רבנו יהודה, לא יודע איזה רבנו יהודה זה היה, זה היה בשבת, והוא נהיה עונן. זאת אומרת, אחד מקרובי המשפחה, הקרובים נפטרו, והוא נהיה עונן. ובמילא מוצא שבת, הוא אכל בלי הבדלה. למחרת, ביום ראשון, אחרי הלוויה, אז הוא אוכל. אז אמרו לתלמידים, מה עם הבדלה? אז הוא אומר, אני לא יכול לעשות הבדלה, אני לא צריך לעשות הבדלה. בגלל שהזמן של חיוב הבדלה זה במוצא שבת. באותו זמן הייתי פטור. ומילא אין חובה להשלים לדבר שלא הייתי חייב בזמנו. אותו דבר, זה הראש מביא. אותו דבר, מזון נשדפן, מזון נשביסן, עונן שבגלל העניינות הוא לא אומר ביחס השחר. קם בבוקר, ובמצב של עניינות הוא לא אומר ביחס השחר. אחרי הלוויה, אז הוא לא אומר ביחס השחר, בגלל שהוא לא צריך, לא יכול להשלים לדבר שלא היה לו חובה בזמן החלות החובה. בגלל שבבוקר לא היה לו חיוב של ביחס השחר, ומילא אחרי הלוויה לא יכול להגיד לו ביחס השחר. מה שאין כי ביחס התוירה. ביחס התוירה זה בשביל לימד התוירה עכשיו. אז אחרי הלוויה צריך להגיד ביחס התוירה, אבל לא ביחס השחר. חזרנו עכשיו לנושא שלנו. אומר הראש, אין לדמות המצב של תשע באב למצב של עונן. לסוף הקטע על המסך. ולדומי הוא כולהי. אל תדמה, אל תשווה הדין של מוצא תשבוב להדין של עוינן. בגלל שהעוינן עושם גופי הבדוחי. עוינן פות מכל המצווה, בדומה גלחיגר. בסדר. אבל הוח הגופי מזכאי. והזמן גוירים שאין יוכל להב. אומר הראש, המצב שבתשבוב לא עושים הבדולה על הכוס, זה לא שאין חיוב, הוא אומר שיש חיוב, אלא שהוא לא יכול לעשות את זה. אם כן, לפי הראש, אז ברור שלא רק מוצא תשבוב,
הוא אומר, גם בתשע באב, חולה שהוא נאלץ לאכול, אז הוא צריך לעשות הבדלה. לפי זה גם, די ברור, גם אישה שהיא רוצה לעשות, חייבת לאכול בגלל המצב שלה, שהיא יכולה להבדיל, זאת אומרת, יש שם מחלקס, לפי השיטה שהיא חייבת להבדיל, ודאי צריכה להבדיל. אפילו למען דאמר שזה לא חובה, אבל לפועל כן, בכל שבוע היא כן עושה הבדלה על הכוס. כאן גם כן, יש חובה לגברים לעשות הבדלה, רק שהם מנועים בגלל הצום, אבל בעצם יש להם חייב הבדלה, ומילא היא יכולה לבחור, כן, אני לא רוצה לעשות המצווה הזאת, לעשות הבדלה. אז זה אומר, זה לא לגמרי כמו שכתב הניתיה גבריאל, שהאישה תאכל בלי הבדלה. בכלל אצל הפלא שהם מאוד חוששים לאישה לעשות הבדלה, לשתיית הכוס, אל תרבה, הוא לא עושה בזה עסק, אם היא צריכה לעשות הבדלה, היא יכולה. במצב הזה, אני אומר, אפילו במצב הזה של תשע באב, לפי הפסק הדין, לא כהרמב"ן, אלא כהראש, שהיא יכולה להבדיל. בואו נעבור לקטע, לשאלה הבאה. המצב, השאלה הייתה ככה. נער, הוא נוסע לטיול עם חברים לאמסטרדם. כנראה שהוא הדתי היחידי, המחסרתי, קופונים, הוא רוצה ללכת לבית כנסת, שאר החברים לא מעוניינים. השאלה היא, בין המלון, איך הוא נמצא, לבית כנסת יש נהר שמפסיק, ויש מעבורת ללא תשלום. אז הוא שואל, האם הוא יכול לעלות על המעבורת הזאת, להגיע לבית כנסת או להגיע חזרה אחר כך. אז יש פה כמה שאלות. כמובן שיש שאלה שלגבי לעלות כמו על אוטובוס, אם אפשר לעלות על אוטובוס שנוסע בלאו הכי, אם יש, זה אותו דבר במעבורת. אני לא יודע בכלל הטכניקה של המעבורת הזאת, אם זה מחשמל, אם זה בנזין, אם זה, אני לא יודע בדיוק איך זה עובד. אבל לי, תקף, נכנס לי השאלה, לעלות על ספינה, שיש איסור ללכת, יש איסור לגבר, ליהודי, לעלות על ספינה בשבת. פה יש לנו מסימן ריש ממחס, הסוגיה עולה גם בסימן ריש ממחס וגם בסימן שין למד טס. שין למד טס שם זה אוסף של כמה איסורי שבס בודדים, והם נקבו יחד, אז שם זה גם עולה. אז פה כתוב, אסור לאדם להיכנס בספינה בשבת עצמה, אף על פי שהולך לדבר מצווה, אפילו מהלך למעלה מיתפוחים, ואפילו לתוך התחום, אפילו אם הלך בשביל נוחרים, אסרו בכלל להיכנס לספינה בשבת. אפילו אין המהלך, אלא צוף על פני המים. לפי שנראה כאילו הוא צוף בשעת בסוף השעות על פני המים, אסרו לשוט בשבת, אסרו לשחוט במים, בבריכה אולי כן, אבל למה? שמה שיעשה חובס של שיוטין. בגלל שאסרו לשחוט, כי במילא גם אסור להיכנס בספינה, במילא אסור לאדם להיכנס בספינה בשבת. יש, אבל עצה לזה, אם הוא נכנס לספינה ערב שבס, והוא שמה בזמן ששבס חל, אז יש לנו יוצא מן הכלל, שיכול להיכנס בספינה לפני שבת, ואז הוא יכול הלכת הביתה וחזרה בשבת, והספינה נוסעת. אז יש לנו שאלה, האם יש, איך הוא יכול לעלות על המעבורת, אסור לעלות בספינה. בוא נראה. יש פה הסיפור בגמרא, דף קוף למטה, זאת אומרת בייס בגמרא,
היה אחד מהתלמידי חכמים, מהחכמים, שהוא היה נכנס במברה, מברה זה מבורת, והוא היה נכנס במבורת, והוא היה נרדם. אחר כך מגיע הקברניט אליי, והוא הביא את המבורת לצד השני, אחר כך הוא היה עולה, נועם היה מסייר את הפרדס שלו, שאלו אותו, מה קורה פה? זאת אומרת, אני למען המכוונה. אני סבא נכנסתי שם לנוח, זה הנסע, זה לא היה בכוונת שלי. אז בשערי תשובה, בשני המקומות, גם בשימן למטס, גם בריש ממחס, מביא מכמה תשובות שהם כן התירו לעלות על מבורת, להצטרף לתפילה, לשבור שופר וכו'. היו כאלה פוסקים שכן התירו. יש שהתנו את זה דווקא על ידי זה שהם נכנסים בספינה ערב שבת, יש כאלה שהקילו אפילו בלי זה. הפוד, אני מדגיש פה, התשובה שוב ינקב, אז הוא אומר שהבעל הלוחס הרי מתיר על ידי קניית שביטה. השאלה, למה צריך קניית שביטה? האם זה בגלל האיסור של תחומין, או בגלל שהוא שובט בספינה, במילא אין לו בעיה בזה שהוא יוצא מחוץ לתחום, בגלל שהוא קנה שביטה על הנייר, לא בבית, או שקניית שביטה זו גם עצה לגבי האיסור של שיטה על פני המים. אז פה שוב ינקב הוא אומר, אולי הוורט של קניית שביטה בספינה, זה רק בגלל העניין של איסור תחום. אבל מצד העניין של, לעלות על ספינה בשבת, מצד שגזרס משם יוסף חבר של שייטין, אז זה לא צריך קניית שביטה. לפועל יש שאלו כשהקילו. מה בגמורה יש הסוגיה הזאת, ואמרו לו, הרומני קרס איזו, וכנראה שבגמורה שזה עשו, אז אומרים שזה שלא לצריך מצווה, אבל לצריך מצווה כן מותר. אני אומר, אלתרבה לא סובר ככה, רואים פה, שאלתרבה אומר, אפילו לתרך התחום, זאת אומרת, מה שמצריך קניית שביטה, זה פתרון גם לאיסור של חובץ של שייטין. לפי אלתרבה זה לא יצא, אבל לפי השוב ינקב זה כן מותר. העיקר השיקול שלי היה פה, שהתארתי, אמרתי, מה עם שאר החברים האלה? האם יודעים בכלל? האם שמרי שבת? כנראה שלא, אז הקופונים הם לא שמרי שבת. במילה חשבתי, כדאי השיקול שהוא לא יהיה איתם כמה שעות, שיהיה הרבה פחות חילול שבת מאשר אם הוא נשאר איתם. זה שהוא כן עולה על הספינה הזאת, המבורת, זה מציל אותו מהרבה חילול שבת. פה אני רואה בפסקי תשובות, אז הוא מדבר על העניין של בתחבורה ציבורית, האם אפשר לעלות על זה. אז הוא אומר שכל הדברים האלה לא מתירים. אז אפילו אם זה אין שום חשמלית, זה רכבל, זה לא לוקח שום כוח נוסף בגלל נוסע נוסף. אז בכל זאת הוא אומר, יש בזה בשביל זלזול שבת. הסכימו גדול הדורס, אפילו לצריך תפילה בציבור, שאסור לעלות על תחבורה ציבורית, אפילו לא תשלום וכו'. פה הוא אומר, אני לא אוהב מה שהוא כותב, המילה חילונים, הם עדיין לא שמרי שבת, אבל בעזרת השם. אז פה לא צריך למחות אם הם עולים על תחבורה ציבורית וכו'. אני יודע שברוסיה, לפני 34 שנה היה תנועה של בעל תשובות, אז היה שאלה לגבי, ושם לא היה אז שכונה יהודית, לא היה שייך, כל מי שהממשלה שמה אותך באיזושהי פינה, שמה אתה חי. אז הרבה היה המהלך של שעתיים לבית כנסת וכו'. אז
היה הבדל בין הלובביצ'רס ולובביצ'רס, האם מותר לעלות על התחבורה הציבורית קופונים ביום טוב. שהלובביצ'רס גם ביום טוב לא התירו, והליטאים כן התירו להם לעלות על הקופונים. נחזור לנושא שלנו, כן, ודאי יש פה היסוס שלא לעלות על תחבורה ציבורית. לחיירה, אם המעבורת הזאת עובדת דרך חשמל, לחיירה אין שום משמעות בזה שיש עוד נוסע. כמובן שזה לא דבר שמתאירים לכל אחד, אבל במצב הזה חשבתי שכל זה יותר טוב שהוא ייסע, ולא יהיה מהחבים האלה שלא שומר שבת. מה שכן בינתיים ראיתי עוד דבר, פה בפסקת שובס הוא מביא גם על מעלית, אפילו מעלית, מעלית שבת במרכאות, אז גם זה בגלל עניין של זיזו שבס. זה שיש מעליות כאלה, אם זה בצרך החולה אפשר להקל, כמובן בשביל זה זה נעשה, אבל בשביל אדם בריא לסמוך על מעלית שבת, אז יש בזה עניין, או שיש, איך אומרים, elevator, מדרגות נאות, גם כן זה זלזול שבת להשתמש בהם. בואו נעבור לנושא הבא, זה שפה קיבלתי שאלה, היה איש נוכרי, הוא היה חי, נסע אישה יהודיה, ושוב הוא התגייר כדת, עכשיו רוצים להתחתן, יפה, אז עכשיו השאלה האם עושים שבע ברוכס, זה עין שבעת יומים, שבעת ימי משתה, בכל לילה, בכל יום אפשר לעשות שבע ברוכס, או רק יום אחד, אז יודעים שבזיווג שני, אז עושים רק באותו יום, עושים, בדרך כלל עושים החופה והסעודה, או שניהם ביום או שניהם בלילה. הקופונים לא עושים שבע ימי משתה, רק יום אחד. מה המצב פה? אז היו כאלה שאמרו שבגלל שהוא הרי כאילו הם על סברה שבגשי נסגר כל שני ילדים, במילא הוא כמו בחור, אז בוא נעשה, נקבוע שבע ימי משתה. או שהיא בתולה, אם היא לא בתולה, אז בגללה אי אפשר לעשות שבע ימי משתה, אבל אם הוא בחור, אף על פי שהיו לו יחסים עם אישה, אבל אם הוא אף פעם לא התחתן, לא היה חיי נישואין, אז יש לו שמחה, ועל סמך השמחה, בגלל השמחה הזאת שלו, אפשר לעשות, אפשר לעשות שבע ימי המשתה. אז פעם היה לי מצב, שבחורה סטודנטית היא עומדת להינשא עם, עם, עם אברך שהוא יודע, בשבילו זה היה הפעם השני שנישא עם זיווג שני, בשבילה זה היה הפעם הראשון, זה היה בתוך השבוע לפני החתונה, והקהילה תמכו בהם, בא, היא עתה מפה, הוא ממדינה אחרת, והיא אומרת לי בסוד שפעם אחת, כשהייתה באוניברסיטה, אנסו אותה משהו, לפועל היא לא בתולה. לגבי הקסובה זה לא כל כך בעיה, מוסע עם זה אפשר להסתדר. פה היה לי אבל כאב ראש. הוא לא בחור, היא לא בתולה, אם כן אי אפשר לעשות את כולם, זה יהיה בושה, אני אגפה לך בושה. ופה לא שתקתי, חשבתי שלא לבייש מישהו יותר חשוב מאשר חשש של ברוך לבטול וכו'. הקופונים, נחזור לענייננו, פה השאלה, האם חייבים לעשות שבע ימי משתה או לא. אז פה יש לי ספר נחלס שיבו, קיצור נחלס שיבו, אז הוא כותב פה, גוי וגויה שחיו יחד בנישואי גויים, ונתגיירו זה לזה,
יום אחד לבד. ובהערה הוא מביא מישבת הלוי, אמנם הסברה שאולי נגיד שהוא לא, זה לא, הוא לא אלמן בגלל שהוא כמו בחור, שבעת יומים, אבל השבט הלוי אומר שלא. פה נגיד שכן היה לו חיי נישואים. חיים, אני באמצע שיעור. אז אומר לו, אבל היו לו חיי נישואים, במילא אי אפשר להגיד שזה לא שמחה חדשה כזאת שמצדיקה, שמצדיקה שבעה ימי המשתה. בכלל, אני חושב שלהטריח את כל הקהל לעשות שבעה ימי המשתה, כל לילה לעשות עוד שבע ברוכס, ושבכל הדבר הזה מפוקפק, אז לא צריך. דבר אחרון, על המסך, לגבי בית האבל, רחמון לצלן, שבוע שעבר היה בית האבל, והיו שלושה בנים, וכל אחד עשה מניין אחר, במנחה של ערב שבת, וכל מניין היה עוד פסק, מה לעשות לגבי הקפיטל ממתס. אז יש מנהג שאומרים אחרים, מנחה אחר, יחס אחרי מאירב, לא משנה. אומרים גם אחרי שחריס, אומרים מקפל ממתס. אבל יש אומרים, יש מנועה בזמן שזה, אם זה יום שאין אומרים תחנון, אז אם זה יום שאין אומרים תחנון, מחליפים במקום בקפל ממתס, אומרים פרק תזיין. אז פה יש לי דבר מהספר שנסיב מסתי השליחות חלק בייס, מבאתי את זה, לגבי מנחה של ערב שבת, אז בשים עשר יום אנחנו רואים, שאני חושב שמתופשין בייס, אני חושב, שערב שבת, שקפיטל ממתס, אחר שחס מנחה, גם ביום בו ערב שבת קודש. בשבת לא אומרים, תופשין ממחס, אחרי השיבה, אז מנחה של ערב שבת לא אמרו בישמי ממתס, וגם מסופר על בשעס הרב היה עבל על האחיו, בשעס תוף שיוד בייס, אז לא אמרו מזמי ממתס. אז זאת אומרת, אז ככה, המנהג להגיד מזמי ממתס, פה אנחנו רואים זה בבאר הגוילו, זה בבאר הגוילה בסינושין סעדית, אם אני חושב ירדיה, הוא מביא את המנהג הזה, להגיד פרק ממתס, והוא מביא את זה יחד עם עניין של השכבה, בצדק הדין. והספרדים בדאז היו אומרים צדק הדין גם ביום שאין אומרים תחנון. ובמילא היו אומרים גם קפיטל ממתס, גם ביום שאין אומרים תחנון. כנראה שהאשכנזים לא אומרים צדק הדין ביום שאין אומרים תחנון, בגלל זה החליפו. הקולפונים זה דבר די מסובך, מה כפי שאני מבין זה ככה, המנהג להחליף פרק תזיין במקום פרק ממתס ביום שאין אומרים תחנון, מנהג זה לא הגיע אלינו, במילא נשאר שאומרים רק פרק ממתס, ובכל זאת בערב שבת, אחרית במנחה של ערב שבת, לא אומרים לא פרק ממתס ולא פרק תזיין. היה לי התכתבות עם רב לוי גרליק, שהוא עשה את המדריך הזה, דבר מלאכה גדולה, וככה היה המסקנה שלו, שלא אומרים לא תזיין, ולא ממתס ולא מתזיין, אבל כל העניין שביום שאינו מתחנון מחליפים, זה דבר שיש שחידשו את זה, אבל זה לא מנהג שלנו. די בשלושה הלפן, אז יהפכו יום אלו, סוסן לשמחו, למה ידים טובים, וביבי לנו מובס לנצח, ורק נשתתף בשמחס, זה עם זה, עם כלל ישראל, עם השמחה הכי גדולה, עם מלכינו, משיחינו, שמחה סגולה על ראשם, כל טוב.